אז למי שלא מכיר, אני מכירה. והאמת היא שכל העשור האחרון, 10 שנים האחרונות, אם נבדוק קצת יותר, עברתי מסע של שינוי גדול והתמקצעות והתמקדות במשהו שעשה לי טוב בחיים והצלחתי בעזרתו גם לעשות טוב לאחרים. והשינוי הזה הגיע בגלל סוס אחד קטן. אז בחרתי שהוא יהיה המוקד של ההרצאה של היום. זאת הסוס מיניאטורי, פה הוא כבר יחסית גדול, הוא בן שנה, אבל שקיבלתי אותו הוא היה בגודל של כלב בינוני. באותו זמן בדיוק קיבלתי גם גורה קטנה בשם מו. וטוטו הגיע כל כך קטן שממש יצאתי להרפתקה אחרת ומשונה מכל דבר שהכרתי לפני. הייתי כבר בעלת חוות סוסים כבר כמה שנים ולימדתי רכיבה על סוסים בתור עצמאית, אבל טוטו בא והפך את כל הקלפים. טוטו היה כל כך קטן שאם אנחנו מסתכלים על הסוס נורמטיבי, אפשר לשבץ אותו מתחת לבטן של סוס. ובגלל זה מאוד פחדתי עליו. הרגשתי שהוא יהיה בסכנה אם הוא יהיה עם הסוסים הגדולים, והחלטתי שלפחות את ההתחלה של החיים שלו טוטו יעשה בבית. אז לקחתי אותו הביתה, ובאותו זמן גרתי עם חצר, בבית עם חצר מאוד גדולה, ותיחמתי לו אזור משלו שיוכל לגור בו. אבל רוב הזמן, רוב השעות, טוטו היה פשוט משוחרר בחצר. הוא היה כל כך קטן וכל כך מתוק, זו הייתה חוויה מטורפת לאוהבת סוסים כמוני, ואני בטוחה שכל אחד. טוטו ממש הרגיש בנוח ליד הכלבים, והם סיפקו לו הרבה מהחברה שלו במהלך היום, אבל הייתי מביאה לו גם את אחד המאפונים בשביל לספק לו חברה של סוסים. הם מאוד התחברו והוא בילה איתנו הרבה שעות בחצר. הנה רואים את הפוני שם למעלה במסך. בילי הפוני היה בא בשביל ללמד אותו איך להיות סוס קצת ולבלות איתו קצת זמן סוסי. הגודל שלו אפשר לי לקחת אותו איתי לכל הטיולי כלבים. זו הייתה חוויה נהדרת, למרות שטוטו היה קצת יותר איתי מכל השאר. זה היה כל כך נחמד, כי זו פעם ראשונה שיכלתי באמת באמת להכניס את הסוס הביתה, וטוטו ניצל כל הזדמנות להיכנס ולהיות חלק מהחיים שלי. וזה היה פשוט נפלא לראות אותו, מרגיש כל כך ביטחון בתוך הבית. לדוגמה, הם יכלו לבלות שעות במשחק עם צעצועים. הבובה הזאת כבר לא בחיים. הם עשו עבודה נהדרת עליה. אבל כן, צריך קצת לשמור שיש לך סוס בבית. טוטו למד איפה המגירה עם כל החרובים שהייתי אוספת לו, ואיך לפתוח את הקרר. הוא שבר איזה מגירה אחת בבית, אבל רוב הזמן הוא הרגיש ממש בנוח. הייתי צריכה לדאוג לשטיחים שהוא לא יחליק ברוב אזורי הבית, אבל הוא פשוט הפך להיות כמו כלב, חלק מהיום יום, ורצה לראות מה עושים ולהיות חלק מכל דבר. בגלל הגודל שלו ויתרו לי ונתנו לי להכניס אותו לצרכניה ולירקן, ותמיד תמיד הוא קיבל כך חטיפים טעימים, והיה לו חוויה מאוד מאוד נעימה. בהחלט חוויה להיכנס עם סוס לכל מקום. הרבה פעמים היו מספרים לי שסוסים וכלבים זה חיות כל כך שונות, אחת היא חיה מטורפת ואחת היא חיה מטרפת, אבל כאשר טוטו כל הזמן סבב סביב החיי היום יום שלי, גיליתי שהם לא כל כך שונים. במיוחד יש אחד מהסיפורים הכי מפורסמים שלי, שכל פעם שאני מספרת על טוטו ועל השינוי שלנו, זה הרגע שבו ממש הבנתי שסוסים הרבה יותר חכמים ממה שאני חשבתי. בזמנו הייתי משחקת עם הכלבים שלי, עם חטיפים בחצר, היה לנו כל מיני טריקים ופעלולים שהם היו אוהבים לעשות. הייתה לי כלבה שהייתה אהבה לקפוץ מעל הרגל שלי,
והכלב הזה שבתמונה, דני, אחד מהדברים שהוא הכי אהב לעשות, במיוחד בגלל שהוא היה כזה גדול וגמלוני, זה שהייתי מפסקת טיפה את הרגליים בעמידה, ומרימה את הידיים ככה ואומרת, איפה דני? מישהו ראה דני? וישר דני היה נכנס בין הרגליים מאחור ככה ומציץ למעלה, ואפילו קצת דוחף אותי קדימה. טוטו צופה בנו, משחקים כמעט כל יום. ויום אחד במקום טוטו, במקום דני, טוטו הכניס את הראש וניסה לחכות את מה שדני עשה באותו רגע. ולמזלי יש אפילו חלק, כמובן שלא לא את הרגע הזה שזה קרה בפעם הראשונה, אבל את הניסיונות הבאים של טוטו להיכנס בין הרגליים שלי ולקבל חטיף. הוא היה כל כך קטן בזמנו, שהיה נכנס בין הרגליים שלי בלי בעיה. המשקל שלי, אפילו הייתי יכולתי לפסק אותם. כמובן שככל שהוא גדל, האופציה הזאת נגמרה. מיד אחרי שקלטתי כמה טוטו כל כך חכם, שהוא פשוט התבונן ולמד מתוך התבוננות התנהגות חדשה, ואחת שאפילו הוא קיבל על החטיף, כל כך התלהבתי ואמרתי, מה? סוסים יכולים ללמוד כמו כלבים? והתחלתי להתנסות וללמד את טוטו כל מיני התנהגויות חמודות, כמו משחק בכדורסל. לימדתי אותו לתפוס דברים בפה, והצלחתי ללמד אותו איך לקחת אותם ולקלוע אותם לסל. כמובן, לי היה כל כך כיף לעשות את זה, כל כך נהניתי גם מהתהליך הלימוד וגם מההצלחות, וטוטו מאוד נהנה לקבל את החטיפים שהוא אוהב. טוטו למד כל כך מהר. Good boy. שניות. כל התנהגות חדשה הוא למד בלי בעיה. כל כך התלהבתי מהגילוי החדש, ואני החלטתי שאני חייבת ללמוד איך חיות לומדות קצת יותר לעומק, ולהבין איך אני יכולה ללמד אותו עוד התנהגויות. הדבר ראשון שהבנתי, שכל החיות, כולל אנחנו, לומדות לזהות סימנים כמו צלילים, ריחות או מראות, ולהתחיל לשייך אותם, האם הדבר הזה זה סימן למשהו טוב שהולך לקרות, או לדבר לא טוב שהולך לקרות. אחרי שאנחנו מתחילים לעשות אסוציאציות עם כל מיני רמזים שונים וסימנים שונים, סימנים שמשהו לא נעים יכול לקרות למשל, או סימנים שמשהו מאוד נעים יכול לקרות, כמו שקוראים לטוטו לשיעור, אנחנו לומדים איך להפעיל את הסביבה בשביל להשיג את הדברים החשובים האלה, או בשביל להימנע מהדברים שלא נעימים לנו. למשל, טוטו יודע לזהות את הרכב של הווטרינר, ומיד הוא הולך להתחבא כמה שיותר רחוק בשביל שהווטרינר לא יוכל למצוא אותו. טוטו למד גם שיש דרכים לגרום לאנשים להביא לו חטיפים, אוקיי? או גירודים שווים שהוא אוהב. אבל בעצם מאחורי כל זה יש מחקר שלם של מדעי ההתנהגות. ואחרי שהשקעתי זמן בללמוד ולחקור קצת יותר ולהתנסות קצת יותר, שיפרתי מאוד את התקשורת שלי עם טוטו ואת המהירות שבה טוטו למד דברים חדשים. המחקר אומר שבעצם אם אנחנו לוקחים את הידע הזה שבעלי חיים מקשרים בין צלילים להזדמנויות לדברים טובים, אנחנו יכולים לקשר צליל כמו צליל של קליקר למתן חטיפים. הסוס מאוד מאוד מבין, מאוד מאוד מהר מבין שכל פעם שהוא שומע קליק, מיד אחריו הוא יקבל את החטיף שהוא אוהב. ברגע שאנחנו לימדנו אותו לקשר בין שני הצלילים האלה, אנחנו יכולים להשתמש בזה בשביל ללמד את אותו להתנהגויות חדשות,
בדרך מרגשת וחדשה. אחד מהדברים שהקליקר הזה, החיפוש מזון הזה עושה, זה מעודד את הטוטו להתנהגויות טבעיות שלו. בטבע סוסים מחפשים מזון בסביבות 19 שעות ביום. רוב היום שלהם סובב סביב לחפש את הביס הבא ולמצוא פתרונות בשביל להשיג עוד משאבים. גיליתי שיש הרבה דרכים לגרום להתנהגויות להפסיק ולגרום להתנהגויות לחזור על עצמם. אבל כל אחד מהדרכים האלה מעוררת רגשות מסוימים. וכאשר אני מלמדת את טוטו בעזרת חיזוקים חיוביים, הרגשות שלו במהלך האימון הם הרגשות של התרגשות והנאה, והוא מאוד מאוד מתרגש לקראת האימונים שלנו. גיליתי ששימוש בעונשים מאוד פוגעים במערכות יחסים, ומאוד פוגעים בתקשורת שלנו וברצון שלי לקרבה איתו. והחלטתי במקום להשתמש בשוט וגזר, החלטתי להשתמש בסלרי וגזר. למדתי שלמידה שמבוססת חיזוקים חיוביים, וכאשר אנחנו לומדים מההצלחות, החיות לא חוששות לטעות. הן מוכנות לנסות הכל, ומרגישות מאוד מאוד ביטחון בתהליך הלמידה. כל פעם ואני וטוטו היינו באימון ולימדתי אותו התנהגויות חדשות, ביליתי איתו זמן איכות ועשיתי משהו שהוא נהנה לעשות. ובכך בעצם הפקדתי בקופה של המערכת יחסים שלנו. כיצא מזה, כל פעם ששייכתי את הנוכחות שלי למשהו רע שקרה לטוטו, פגמתי במערכת יחסים שלנו. אבל מאחר ואני וטוטו כל כך הרבה שנים מתאמנים בחיזוקים חיוביים, בגלל זה הוא קצת יותר שמן מאחרים גם, אז הקופה שלנו כל כך מלאה שכל פעם שקורים דברים כמו וטרינר מגיע והוא צריך לפחד לידי, או שאני בטעות גרמתי למשהו שהוא לא נעים לו, זה עדיין לא פגעתי במערכת יחסים כי הקופה שלי מלאה. טוטו מתהלך בעולם האנשים כאילו כל יכול. הוא מרגיש ששום דבר לא יכול לקרות, הוא לא יכול לטעות. ובעזרת זה שאני מנסה כל הזמן ליצור לו חוויה טובה בעולם האנשים, הוא מרגיש שהוא יכול לעשות הכל. טוטו מרגיש שבעצם הוא שולט בכל דבר שקורה, הוא נוהג ברכב. הוא לא יודע שבעצם אני כל הזמן דואגת לסדר לו את הסביבה ולסלול לו את הכביש, בשביל שהוא יצליח בכל דבר שהוא עושה. מבחינתו עולם האנשים נראה דרך משקפיים פרודים. ודברים שמפחידים סוסים אחרים, טוטו לא חושב שהם מפחידים, כי לא יכול לקרות שום דבר מפחיד בעולם האנשים. זה לא אומר שטוטו לא יודע להתמודד עם פחדים, הוא יודע שאני שם בשבילו, ויש לי דרכים לעזור לו. בעזרת חיזוקים חיוביים גיליתי שבעלי חיים עושים הרבה פעמים מעבר למה שביקשנו מהם. הרבה מעבר. הם אוהבים להשוויץ ולהראות ולעשות הרבה יותר ממה שאני מבקשת. וזה משהו מאוד שימושי. גם אנשים שמשתמשים בחיזוקים חיוביים בטוח נתקעו בתופעה הזאת, שאפילו אם יש לנו חטיפים ואנחנו יוצאים לטיול עם הכלב, ברגע שיש משהו בסביבה שיותר מעניין מהחטיפים שיש לנו ביד, הם לא יעזרו לנו בשביל לגרום לכלב לחזור אלינו. בעצם הסביבה יותר מחזקת מאיתנו. אבל אם יש לנו היסטוריה של חיזוקים, בעצם הרבה הרבה פעמים שבהם חיזקנו ושיווחנו את הכלב, אנחנו בעצם יוצרים קשר, קשר שהוא מעל ומעבר למערכת יחסים. קשר עמוק של הבנה הדדית. קשר נוצר שאנחנו יכולים ממש לחזות ולצפות את הכוונות של האחר. אנחנו יכולים לראות מה הוא צריך ואפילו לחזות את זה לפניו. אנחנו הולכים לדעת מה הוא הולך לעשות עוד לפני שזה קורה. אז אנחנו מרגישים שמערכת היחסים שלנו באמת הופכת לשותפות וידידות לכל החיים.
דודו היה כל כך קטן שהוא היה צייח. היה ממש קטן. ואחד מהדברים הטובים בזה זה שטוטו נכנס לאוטו. ובהתחלה ככה הסתובבנו, וזאת הייתה הפעם הראשונה שנסענו, לא רק, בעצם טוטו היה כל יום מגיע לחווה לפגוש את שאר הסוסים ולהיות איתי בחווה בזמן שלא הייתי בבית. אז בילינו את כל היום ביחד, וטוטו יכל ככה להתנייד ממקום למקום, אם לא ברגל. אבל אחד מהדרכים זה באוטו, ויום אחד, אחת מהתלמידות שלי חגיגה יום הולדת. אז החלטתי פעם ראשונה לנסות לצאת עם טוטו למקומות אחרים שהם לא בחווה. נסענו באוטו, והגענו ליום הולדת שלה, וזה היה נורא נחמד, יכלתי להסביר לילדים שם על סוסים. אבל עוד אחד מהיתרונות זה גם שיכלתי לקחת את טוטו לים. אחד מהנסיעות המענות ביותר זה שלקחתי את הכלבים ואת טוטו לים. יכלנו לרוץ שם על החוף, להרגיש קצת את החופש במרחב. וגם הכלבים נהנו כמובן. עם השנים יכלתי ללכת עם טוטו ולשחרר אותו מהחבל, והוא היה נשאר כמו שאר הכלבים איתי. ככל שעשינו את זה יותר, הרגשתי יותר ביטחון בלשחרר אותו, והוא היה נשאר לצידי. מאחר וטוטו נכנס לאוטו, ואני אשת חינוך בכל רמ"ח איבריי, החלטתי שאני אקח את טוטו לגני ילדים ואתחיל ללמד על סוסים בגני ילדים. בהתחלה לימדתי אותם על מברשות ומה סוסים אוהבים וממה הם מפחדים. לימדתי אותם איך לזהות סוס רגוע וסוס כועס ולאיזה סוס כדאי להתקרב. אפילו הרחקנו עד יוטבתא, ויש לנו פה נציג מיוטבתא, רותם. הגעתי עם טוטו עד יוטבתא, אבל אז הוא כבר לא נסע באוטו, הוא כבר נסע בקורון, למזלו, יש לו קורון קטן ומתוק. אבל יכלתי להגיע איתו לכל כך הרבה מקומות ולצאת להרפתקאות איתו. זה היה מאוד חדש לי ומאוד מעניין. טוטו הרגיש כל כך נוח בתוך גן ילדים. הוא יכל לשתף את כל הילדים בצעצועים שלו ולשחק איתם. הוא היה ניגש עצמאית אליהם. כל מה שהייתי צריכה זה להגיש לו את ה... להניח לו את הצעצועים, והוא פעל לבדו בשטח. כל פעם שהוא ראה את הצעצוע שהוצאתי, הוא ידע בדיוק מה עושים עכשיו. ישר היה מרים את הכדור וקולע לסל. וטוטו לרוב לא מפספס. אבל אחד הדברים הנהדרים בזה שטוטו היה יכול לצאת איתי החוצה, מחוץ לחווה, זה שהיה שרוב הזמן ניצלתי את זה לעצור אצל אבא שלי. אבא שלי היה כבר בדיור מוגן, הוא היה כבר חולה סיעודי מלא. בזמנו הוא היה כבר עם דימנציה מתקדמת ולאחר אירוע מוחי. ואני וטוטו היינו עצרים אצלו בשביל לבלות איתו זמן. אני ואבא שלי היה לנו את האהבה המשותפת לבעלי חיים וסוסים במיוחד, ומאוד נהניתי שיכלתי לחלוק את זה איתו, במיוחד שלא יכלתי להביא אותו אליי, אז יכלתי להגיע אליו ולבלות איתו ביקורים שהם קצת יותר מלשבת ולדבר. טוטו היה משחק איתו בכדור, וככה אבא שלי היה יכל להתאמן קצת על תנועה ביד החלשה שלו שנפגעה מהשבץ. הדיירים, כמו שאתם רואים, ישר היו מסתכלים והיו רוצים להשתתף גם,
ומלון, מכל מפגש יצאו יותר ויותר דיירים החוצה בשביל לשחק, ומאוד נהניתי מלרגש את כולם. והיו שם רגעים מדהימים, כמו אנשים שהיו פחות ריאקטיביים לסביבה שלהם, וברגע שטוטו נכנס, או המגע שלו, הקרבה שלו, המראה שלו, אז משהו בהם מתעורר, וזה היה מדהים לראות, כמו האיש היקר הזה, שהיה לי רגע איתו קסום עם טוטו. זה הרגיש כל כך טוב שהחלטתי לנסות להמשיך לחקור את זה, וקיבלתי הזדמנות להיכנס לתוך מעון חברת נעורים, שהוא מעון לעזרה לדיור של אנשים עם מוגבליות. והייתי מבקרת שם פעמיים בשבוע, ועם דיירים קבועים, אז הם יכלו ליצור איתו שגרה וביטחון דרך משחק עם הצעצועים שלו ופעילות משותפת איתו. הם יכלו לבקש דברים שהם אהבו לעשות, כמו לנגן או לשחק בכדור או כדורסל. טוטו עודד אותם לפעולה, גרם להם לצחוק ולשמוח ולפעול, ועודד אותם לתנועה. בשביל טוטו, החצאית הוורודה אמרה, קדימה, שיעור ספורט, תרים רגל, אנחנו רוקדים. גיליתי כל כך הרבה יתרונות של המשחק עם טוטו. גם המשחק עם הצעצועים מאוד עזר לדיירים שם לשפר את מטווחי התנועה שלהם, גם לווסת את המגע שלהם דרך ליטופים. הוא מאוד עזר להם להתגבר על חששות ראשונים. לא כולם רצו להתקרב לטוטו בהתחלה, אבל מאחר והוא היה ניגש אליהם עם צעצועים והיה שומר על טיפה מרחק מהם, אז האמצעי הזה עוזר להם לצבור ביטחון ואמון סביבו, ובסוף לשתף פעולה לגמרי עם הפעילות. טוטו לפעמים היה מאוד מתעקש עם דיירים, הוא אומר, לא, אתה תצליח. הוא היה מגיע שוב ושוב עד שהוא היה מצליח לשכנע את הדייר לקחת ממנו את הכדור שהם יצליחו במשימה. טוטו היה כל כך יצירתי, שהרבה פעמים דיירים שלא הצליחו לשלוח יד לקחת את הכדור, הוא פשוט הביא אליהם ישירות אל היד. היו הרבה דיירים שהיד שלהם הייתה מקובעת פה ולא יכלה להישלח, וטוטו הביא את הכדור עד לפה לייצר לעצמו הצלחות וגם לדייר עצמו. הוא היה מזהה כיסאות גלגלים שונים. אם יש שולחן, להניח את הכדור על השולחן, אם יש ברכיים על הברכיים. הוא ידע לפתור בעיות בעיקר. וזה היה מדהים לראות אותו משתפר מפעם לפעם ויוצר פעילויות חדשות ודברים חדשים. בשנים האחרונות יצא לי אפילו להגיע עם טוטו לבתי חולים. האחרון שהמחלקה האחרונה שהיינו בה היא מחלקה בגהה, שבה פגשנו נוער צעיר והיה לי מרתק ומאוד נהניתי, וטוטו הפגין כל כך הרבה ביטחון בהליכה במסדרונות של בתי החולים. במיוחד שהוא היה תחת שיפוצים, אבל החלום שלי זה יום אחד להגיע עם טוטו למחלקת ילדים ולשמח שם ולעזור.